המקצוע שלי כמעצבת בעצם זה להגשים חלומות. למדתי בבתי ספר לעיצוב ועשיתי אפילו מאסטר, אבל הכל למדתי פה בתוך העסק, והעסק הוא חלק בלתי נפרד מהמשפחה. הכוח של העסק בעצם תלוי ביצירתיות שלך, אז זה משהו שכל הזמן נבנה. ככל שאתה יצירתי יותר, הסיכונים הולכים וגדלים, כי כל עשייה היא דבר חדש, וחלק מהעניין זה כל הזמן להשתנות ולהתחדש ולגדול ולהתפתח. זה רגעים מאוד אינטימיים, זה כשאני רואה מישהו שאני מגשימה לו חלום, זה חלק בלתי נפרד מהקשר. שם כבר זה סוג של ניצחון.